למה אתה לא... כי זה לא אמת. ברור, ברור שאתה לא שלם עם זה, כי זה שקר. אדם משקר את עצמו, אומר, למה אני לא מרגיש שלמות? כי אתה משקר את עצמך. מצד האמת, גם אם אתה תחסוך את הכסף ואתה תהיה שם, אתה תסבול כמו פה, זה לא משנה. גם שם אתה תחשוב על פרויקטים חדשים, לא? פה אתה חושב איך לעשות פרויקטים כדי להרוויח כסף ולנסוע לשם, אז תהיה שם על מה תחשוב. על איך לעשות פרויקטים חדשים כדי לנסוע עוד פעם למקום אחר. אתה מכיר מישהו שסיים את הפרויקטים? ביל גייט סיים את הפרויקטים? לא, סיים את הפרויקט, זה לא פרויקט חדש, להציל את הרעבים באפריקה. הוא יסיים עם הרעבים באפריקה, יהיה לו פרויקט איך להציל את החייזרים על הירח. יסיים החייזרים על פרויקט אחר. הוא פרויקטלי, הוא כמובן יצא לפרויקטים. אבל לא נגמר, אין לזה סוף. לכן זה שקר. החשיבה שמחר יהיה יותר טוב היא שקר. ולכן אתה לא שלם עם, עם ההחלטה. תבין, החוסר שלמות הוא נובע מכך שאדם לא שלם עם, עם המחשבות שלו. יש פה שקר ואמת מעורבבים. עכשיו, מה האמת? אז למה בכל זאת אתה כן חושף? תשאל שאלה טוב, אם זה כל כך ברור שזה לא נכון, אז למה אני חושף? אני אגיד לך, נכון? זאת השאלה. כאילו, אם זה כל כך ברור, אז למה אני חושף? כי המהות של החיסכון היא מההבנה שפה זה לא טוב. וזה נכון, כי פה זה לא טוב. יש שני צדדים למטבע. תבין, אתה חוסך לא כי אתה רוצה להגיע לשם, אלא כי אתה לא רוצה להיות פה. אתה אומר, מתי אני אוכל להשתחרר מהעבודה? אז נחסוך כדי להשתחרר מהעבודה, וזה נכון. באמת, אתה צריך להשתחרר מהעבודה. כאילו, החיסכון הוא מבטא את החוסר צביעות הרצון שלך מהעבודה. אם היית מאוהב בעבודה, לא היית רוצה לעזוב אותה, אז לא היית חוסך כדי לעזוב אותה. זאת אומרת, החיסכון הוא בעצם מבטא את החוסר צביעות רצון שלך מהעבודה. וזה נכון. אבל מצד שני, אתה לא שלם עם זה, כי אתה יודע מצד האמת שהאלטרנטיבה היא לא יותר טובה. כי גם תהיה לך מה שיהיה, גם אז זה לא יהיה מספיק טוב. ואם אתה תבין את זה, אם אתה תסתכל על הדברים כהווייתם, אז ממילא תמיד יהיה לך טוב. כי אתה פעם אחת תבין שזה תמיד רע באותו מידה, או תמיד טוב באותו מידה. אז מה, אני לא אעזב את העבודה, אני אעזב את העבודה. בסדר, אבל זה כבר לא ישנה לך. כי זה לא משנה. מה הובן? צריך ללכת צעד אחורה מההתלבטות, לראות מה עומד מאחורי זה. זה מאוד הפתיע אותי המחשבה שהחוסר שביעות רצון זה טוב. זאת אומרת, זה... אינדיקציה לזה שאני לא תופס משהו כשלם, אלא אני לא טוב לי מזה. ברור. תבין, יש פה עניין אחר. העניין זה לנסות להבין את המציאות. אתה בסופו של דבר צריך להסתכל למציאות בעיניים. פעם אחת ולתמיד להחליט מי החליט שזה טוב וזה רע. מי החליט? מי קיבל את ההחלטה? וכל החיים כולם, כל הסבל והאושר והטוב והרע, הכל מושתת על הטוב והרע. תפיסת הטוב והרע. תפיסת הטוב והרע. שאתה אומר, זה טוב וזה... כאילו, כל פעולה שאתה עושה, זה נובע מתפיסת טוב ורע. כל רגש שאתה מרגיש, זה נובע מתפיסת טוב ורע. כל רצון שאתה רוצה, זה נובע מתפיסת טוב ורע. עכשיו, בן אדם הוא כל כך טיפש, שהוא חי חיים שלמים בלי להבין לפי מה הוא החליט שזה טוב וזה רע. תמיד, הוא סובל, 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 עובד, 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 ועוד מי אמר בכלל שזה טוב, אולי זה רע. הוא עובד ועובד ועובד, אבל אם אף זה טוב, אולי זה בכלל רע. הוא כאילו חי חיים שלמים, עושה פעולות, רוצה רצונות, והוא לא מסוגל להסביר למה זה טוב וזה רע. למה? כי ככה אתה רוצה, הוא עובד אותו, ולמה זה טוב וזה רע? כי ככה אני רוצה. ולמה אתה רוצה את זה? כי זה טוב. ולמה זה טוב? כי אני רוצה. אבל למה? כאילו בכלל, למה אתה רוצה ולמה זה טוב? כאילו מי יחליט? אל תרצה וזה לא יהיה טוב, אל תרצה אותו בכלל. אתה מתאמץ חיים שלמים להסיד את זה. בדברים שאתה מוחק את ההגדרות מהמוח, אז בעצם זה לא... אין טוב ורע, זה לא משנה. ברגע שאתה מוחק, נגיד עכשיו היה לך אפשרות לשים איזשהו שלטר ומחוק את ההגדרה הזאת מהמוח, אבל היית סובל משום דבר. ומה השלטר? מה השלטר של המחיקה? האמת. להיות אמיתי, אם אתה אמיתי עם עצמך,
199% לצורך. יש אנשים שואלים כאילו מה זה להיות אמיתי, הם לא מבינים שלהיות אמיתי זה בעצם להבין שבמציאות, עוד פעם, להיות אמיתי זה להבין שבמציאות זה הטוב והרע, שאתם טובים באותה מידה, זה הבנה. האמת זה הבנה. תסביר. האמת זה הבנה, מה זאת אומרת? האמת פירושו להבין. זה להסתכל להבין. כאילו, להסתכל על המציאות, זה לא ממש לראות מה האמת שלך, זה ממש לנסות להבין איך כל הסיסטם עובד. אבל גם להיות אמיתי ברמה הכי פשוטה והכי פרטנית, רגע, אני מרגיש ככה, אני רוצה ככה, להיות אמיתי עם עצמך, כי אנשים משקרים לעצמם כל הזמן. להיות, קודם כל זה מתחיל ברמה הכי פנימי שלך. נכון, אני רוצה לעבוד בצילום כל היום סטט ומעט, אבל אני חייב לעבוד בניקיונות. אבל להיות אמיתי עם עצמך, הייתי רוצה שיהיה ככה, להודות ברצון שלך, להודות ב... מה, להסתכל נגיד שכאילו נגיד סתם עכשיו, לא, אני עכשיו, מה, להיות אמיתי עם עצמך, זאת אומרת, אני עכשיו לא בא לי לצלם? עד הסוף להיות אמיתי, זה מתחיל בזה. אל תפחד. לא לפחד להגיד את זה, אבל אני חייב כן לצלם כי אני צריך פרנסה, תכלס. אבל הייתי מת בכלל לשבת עם רגליים למעלה, להיות אמיתי עם עצמך, ואז זה ממשיך לתמונה שלמה. ואז אתה תשאל את עצמך, טוב, אז מה אני באמת רוצה? ואז אתה תגיע למסקנה שאתה לא רוצה שום דבר, אז המילה הכל יהיה לך טוב. הבנו? כן. בכל זאת רוצה לנסוע לעוד. תיסע. למרות ש... תראה, זה כמו שאמרנו קודם על החרדות. אם לא תהיה חרד מכך שאתה בחרדה, מבחינת הסיבה תוצאה לא יהיה לך חרדה. אם אפילו מהחרדה אתה לא מפחד, אז מה עוד כבר יכול לגרום לך לחרדה אם אתה לא מפחד מעצם שאתה בחרדה? אבל זה לא כל כך נכון, כי הרצון לנסוע להודו הוא כדי למלא את עצמך מבחינה רגשית. אני אשאל שאלה, למה שתיסע להודו? אם יש כי... זו השאלה, מאיזה ידיעה אתה נוסע להודו? מה הסיבה? מאיזה ידיעה אתה נוסע להודו? אם אתה נוסע להודו מידיעה סתם, כאילו, כי בא לך לנסוע להודו, אז... נוסע להודו. נוסע להודו, אבל... אם הידיעה שאתה נוסע להודו, כי בהודו אתה תהיה מאושר... אז אתה מסכן. אז אתה בעיה. כי גם אם תהיה מאושר שם, אתה מסכן. כי אתה מאושר בגלל שאתה שם. שתחזור, יהיה לך... לא, גם שתהיה שם, ומאושר שם, גם שם, גם אם תישאר שם לנצח, גם שם יהיה לך, אבל למה? כי האושר שלך תלוי בדבר, כי אתה תמיד תגיד, ואולי אני יום אחד לא אוכל להישאר פה. גם כשטוב לך, זה תלוי עדיין בדבר. זה מביא לי עכשיו סימון ענק. סתם, סיפור לא שלי, אבל. לא משנה. חברים ממש טובים, שחזרו עכשיו מאיזה מקום, שהם קוראים איזה גן עדן, הם קודם מפוצים איזה גן עדן, איך היינו שם, ואיך אני מגיע למצב עוד הפעם שאני יש שם בגיהנום. נכון. למה יש בעולם טוב? הרי למה יש רע כדי לעשות טוב, אבל למה יש... תקשיב. למה יש בעולם, אנשים חושבים שבעולם יש רע כדי שיהיה טוב, נכון? כי אם לא הלכה רע לפעמים, איך היית יודע שזה טוב? אבל זה הפוך. למה יש בעולם טוב? כדי שיהיה לך רע. אם עכשיו החבר'ה שלך לא היו שם באותו מקום שהיה להם כל כך טוב, איך הם היו סובלים פה? הם לא יודעים שיש כל כך טוב. כן. עכשיו מה עשו? אמרו, בוא נגרום להם לסבול. איך נגרום להם לסבול? נשלח אותם לשם, ניתן להם ליהנות סוף הדרך. שתיהם טובים, כאילו... זה באמת עונה, כאילו... זה באמת כאילו מראה שבאמת במציאות, הטוב והרע, שתיהם טובים באותם... הקטע הוא שגם כשהם היו שם, גם שם היה להם רע. לא רק כשהם באו לפה, שלקחו להם את הטוב, כן. היה להם רע, גם שם היה להם רע. למה? כי כבר שם הם חשבו על זה שהם צריכים לחזור לפה. הפחד לאבד את הטוב הוא עצמו רע. אבל אם הטוב שלך תלוי בדבר, זה עצמו העונש. לא צריך עונש נוסף, זה העונש. מה נעניש אותו? זה העונש. תבין, העולם זה מנגנון מדויק. יש את הנושא של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. מה התשובה? איך יכול להיות שיש בעולם צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? נו, אתה אמור לדעת איזו תשובה. עכשיו תביא לנו איזה קטלוג ארוך של תשובות. צדיק ורע לו... זה אומר צדיק שמצדיק את הרע, כאילו רע לו. הרע זה לא שבאמת רע לו, אבל... יש בעולם צדיק שרע לו ורשע וטוב לו, יש מציאות כזאת? כן או לא? בעולם הסובייקטיבי של האנשים כן.
אוקיי, אז איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? צדיק וטוב לא זה, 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 זה עניין ש... קודם כל, מה השאלה? יכול להיות, מה השאלה? אנחנו מצפים שזה לא יאמרים רגע, אבל כל...